משחק. ג'קס. As fate decrees. Welcome to Summoner's Rift. אתם חיים? כן. 30 seconds until minions spawn. מלאים, לא? פאק את העניינים אחי, get bitches get paid. גל? אה? אה? ראיתי את הסרטון הזה. איזה סרטון ראית? על הסלוויה. Minions have spawned. תשמע, דפוק אחי, אם ירדן לוקח דבר כזה? יש להם משהו, הוא הייתי בקבוצה? לא, אין להם הייתי. אף אחד לא משתגע מזה, פשוט אנשים כל אחד מקבל את זה בצורה שונה. ירדן השתגע מזה בדוק אחי. הם כולם שם סמרטים, אתה רואה אותם. ירדן הולך להיגמר מדבר כזה. עובר. Let the דברים storm שלא follow in my wake. וואו, מה זה האייטמים האלה? מה זה קשה לעשות פארם עם יוריק? סמוק. Strength and wisdom guide me. לוסיאן בלי פלאש והיל. זה כנראה בגלל שאני משחק גרייבס. None survive. פאק ליסן מסתבך עם רנגר. An enemy has been slain. או שלא. First blood. לא! הבאתי ביס למיניון. במקום להרוג את ג'קס, הוא האמת. הבאתי ביס למיניון. יואו, איזה באסה. By Freljord's might. יואו, לא מאמין שפספסתי הריגה עכשיו. So it shall be. לא מאמין. An enemy has been slain. To war. So it shall be. תשתיק את הבלו. Trust your instincts.
An ally Ma! has been slain. רינגו עוד הוא הוריד לי את כל החיים במכה, כאילו. עם תונדרלורד, לא? כן. אלק בליץ לא הביא תונדרלורד. קירי לא הביא. לא, אתה צריך את זה. בן אדם כאילו בלי HP, אני עוד שניה מוריד אותו, מסתובב עליי, נותן לי Q ואני מת. עכשיו אתה משחק יורק, אחי. שליש HP היה עליי. צריך לתת לו בייסיק שהוא ימות. היה לי שליש HP, הוא מוריד אותי. מה? What? אלק יש לו 6 עכשיו. לא רואים שפספסתי את הכל זמן. קשה לך נגדו. זה סתם בגלל שהוא הרג אותי על איזה שטות. עכשיו גם אין לי מנה. חטפת עליין חזק מדי. זה היה כאן. פשוט עשה טלפורט. קפצתי אותו אחורה. אין לי עכשיו איך לחזור עם הרמות. פשוט תמיד יהיה לו 2 רמות עליי. שהוא עושה ביל, לא היה לו הרבה HP. תכלס רנגר. רנגו. גל, למה אתה לא אצלנו כאילו? סתם שאלה. סמוק סקרין לשים, כאילו. איפה היית עכשיו? תרביץ לזד, תרביץ לזד. טוב, הרגנו את לושן. למה זה משהו? מה רוצה ממני? סנפייר. יש לי את הסאנפייר, את ההתחלה שלו, ואני יכול עוד להונס לטורנט עם כל המיליונים, כי אז זה יתחיל לתקוף אותי. יש עם ג'קס מתחת לפני.
רפרנדו, רפרנדו. זה בדרך אל הבוט ליין. כן, ראיתי אותו. הוא יצא מזה. צחק יוריק, אחי, דוד. An enemy has been slain. הייתם עוצרים? An ally has been slain. מה פאק הוא עושה? רפרנדו. רפרנדו. פתאום. באתי לברוח, אבל לא הספקתי. יש לי ממש הרבה פינג פתאום. אני במשחק! לכם יש פינג או שזה רק אצלי מלא פינג? אני בסדר. שאני חושב שלי גבוה, 85. כל שנייה עולה לי לאיזה 100. וואלה. מה אתה מסמן? מה? מזל הם הלכו עליי ולא על הליסין, אחרת לא היה מי שיעשה להם דמג'. למה אני הייתי מת? שמע כמלאג! קירי, לבוא אליך? אני מסתדר נגדו מצוין, אני הורג אותו לבד, הוא לא מתקרב אליי בכלל. אני גם דוחף. הבעיה זה יש לנו את הפייטים האלה, בסוף מגיע ריינגארד שנושא את ה-B, והוא הורג אותי. מה, אני לא יכול לשחק. הוא ברק על 0 HP. כאילו עוד בייסיק אחד, מיניון אחד. An enemy has been slain. זד חסר מהמיד. לא, בסדר, הוא שם. נראה לי זה. הוא שם. ריינגארד למעלה. יש לי FPS דרופ משום מה. זה קטע מקליט. FPS דרופו. עד הלך. עכשיו לא היה לי. עד עכשיו היה לך כרטיס מסך שעולה איזה 1900 שקל, אחי. מה יש לי עכשיו? אולי הוא הפסיק לעבוד. אולי התחמם. לא, איזה התחמם, אחי. יש לו מזגן יותר טוב ממה שיש לי פה בחדר. שהקלטתי דרך התוכנה אותי גם בכרטיס מסך הקודם וזה עבד. לא משנה. שום דבר לא משנה בחיים האלה. זה לא משנה. רק משפחה, קירי. רק למה המאנה ריג'ן שאתה חוזר לבסיס יותר איטי? הורידו את זה בכמה טאצ'ים. הורידו את כל הריג'נים של הבסיס. פעם זה היה מטיס אותך לפול HP. כן. היה מביא לך גם ארמור ותק כזה. ירלן, אתה בונה שם דדמנס? כן. הם בדרקון, דרקון. אני בונה פה לאגים, אחי. אומייגאד. פאקינג ליסין יושן. הוא היה פה בהרל. שאנחנו עושים באמת את ה... ג'נגו! אני יכול לבוא לכם. תשמע, לי אין סטנים.
זה עולה אליי. היי בייבי. כולכם הלכתם למטה, זה אמר, טוב, אני אלך למעלה. כן, בסדר, שווה. הוא חוזר לפארם שלו. So far so good. ואני עם לאגים מפחידים. אני עושה גול אחי על איזה משהו, והגול מתכתב איתי ב-SMSים עד שהוא מגיע. תנתק את הראוטר. הרבה מיסים יש לנו. לוקח את הראוטר, מעיף אותו מהחלון. שהחתולות למטה יאכלו את הראוטר. בוא ננסה את זה. פאק, את הראוטר, שם עליו גבינה, מוריד אותו לחתולות. איזה מזל שאתה רגע. בוא נעשה לו בית אחי. הנה עשית. אתה עושה בית והולך כאילו? ככה זה עובד? אני איתך. הוא יחזור אני אליך. איתך אחי, אני איתך. נסה לא למות. שלפנו לו את הפלאש. היה לו שם מולטי גם או לא? כן, כאולטי פלאש. אתה יאללה, חושב לעשות פארם רק זר, כי אם זד יעשה דייב, אתה יודע. יאללה, יש לי את ההיל אחי. את ההיל, את הבליץ, כל מיני... שלא. תכל'ס צריך לו זרקתי קיו לפני שנכנסתי לשיח. איך לא שמת שם סמוק סקרין אבל. סמוק סקרין היה עושה את העבודה. Smoke on the water, fire in the sky. וואי, הליסין הזה שיכור. סמוק. אני הולך הביתה. פאק את ריק ופאק את זד. אני הולך לעשות... למה זה? שמע, גל אם תמות אתה חוזר לחיים. לא מתתי. לא חייב למות, אבל אתה יודע. בוא נגיד שהבאת לי עכשיו את המוטיביישן אחי. אפס. זה הבחור שלך מהליין, זה מי שאתה מביא לנו גל. כן. איזה לישון! יאללה ג'קס, איפה האינגייג'? קח גולי, המניאק. טוב, אני הולך. יאללה, בוא נלך. מספיק. מסקוזי. סקודה. גרה בדירה שכורה. ממש על דרך משונה. אני אביא תור מייל. שיודע מה, אני אביא את הנינג'ה טאבי ואני אביא את הגרוף הכחלחל. זד חסר כרגיל. נעלה עולה אליי? לא. כן, איפה יש לו לעלות? כאילו הקוין נהיה פחות טוב, אבל האייטם שבונים ממנו הוא הכי טוב. פשוט הבלו מביא כל כך הרבה גולד. כפיים. שיגעון. אין לי טלפון. קמפרי. כן, אחלה. My mind is telling me no. My body's telling me yeah. רייג' בליידר ג'קס. רייג' בליידר. Oh, my boy. ג'קס אוכל חכם.
תפיל, גל, תפיל. מה? תפיל, אחי, תפיל. שים. אנצ'לדה, מאמה. איזה בליץ טוב. גוד ג'וב, בליץ. גוד בליץ. יאללה, ביי ג'קס. איזה לאג. הוא ברח לי. עוד פעם על 0-0. תראה, אנשים, באים אליך אנשים, אבא. אין לי מה לעשות פה. פוסיב של... איי איי איי, עוד שנייה הפעלתי לך את זה. עוד שנייה הפעלתי עליך אולטי. איזה באסה. וואלה. צריך לבוא שנייה יותר אליי. ככה, ככה. רישין. ג'קס בטח גם יגיע אליכם לשם. לא, הוא למעלה. הבליפ מביא מישהו היום? הוא ברח לי איזה 3 פעמים כבר על כלום HP. ממש כלום. למה פשוט קפץ עם הקיור. הוא הולך להגיע לה. יואו! בליץ תפס אנשים! לקחת לי את זה. You have slain an enemy. בליץ doing work. So it shall be. צריך לעשות את הבאון הזה. מה יעשו נגדנו? אין להם איך להתמודד. מסמן לי את זה בזמן שאני רץ, ואז מסמן לי את זה עוד פעם, כאילו לא שמתי לב. Do not pity cowards. באתי מאוחר מדי, רצית לגנוב? כן. וואי, מישהו זוכר את הגניבה שלי של הדרקון? כן. גרייבס? איזה יפה זה. סיכוי של... אז בואי ונשתה לחיי האהבה. אחת הבלתי אפשרי. איזה סדרה, אין להם כאלה, אין יותר. הגדולות שנראו פה באמת. באותו רגע היא מזמינה הפוך לשתינו וכן מתלוננת על החום ואז הוא נגע בי. אני הייתי רק בת 14. הטרניק היה גם בטוב ונעלם. עושה סד מעמד, מה? אולי הם, לא יודע. אולי הם הלכו בי. כולם מסובים. אולי הם מאחורי. Vision is clear. clear. Hey buddy! Shut down. וואלה. וואלה, Rampage. מכות, למה הוא שם לי אותו שם? יאללה בליץ, תמשוך. תמשוך אותו. הנה רנגר. טוב יאללה רנגר בוא נילחם. ג'ק שולטת עם ראש בראש כל פעם מכות, אני לא מבין למה. ירדן פלאש, ירדן. ירדן יש לך פלאש, ירדן. לא עושה פלאש, לא עושה. הנה קירל. וואו, לוסן שמע איזה חזק טאריק, מה זה? לא שמענו, לא עושה דמג' כזה. So it shall be. הוא רוצה, אתה יודע, הוא רוצה, אבל הוא לא... יותר מדי ארמור.
אני חושב שהבחירה ללכת על טאריק הייתה נכונה. לא יודע אם היינו תופסים את זה. היית מתחיל לרוץ ללא שלנו, היה בורח, שם עליך סטונים. הייתי בסרט הזה 1000 פעם. לא נהניתי, אחי. גם היה נאצ'וס בלי גבינה. גל. פוגדו. ג'אקס. אני אביא רייג' בלייד, אני אציין. לא חבר, אתה לא. איזה ריינג' יש לי על האולטי אחי, זה לא כזה. אורות כחולים. Trouble on Dookie Island. הם עושים ניקוי וורדים בג'ונגל שלהם. איפה? ג'אק, סטאריק ורנגו פה. מהלכים. איך הם אוהבים להוריד וורדים, איך הם מתים על זה. הם כולם פה. הם כולם פה. בוא לזד, בואו נלך כולם על הזד. כן? אתה לא ביס אחי לפה. תכלס עשינו לו עכשיו הכל לפני רגע. יש לו כולם יש לו אולטי. הוא בסיילנס עד עכשיו. וואו. זה היה אולטי של גרייבס. חשבתי שיתפסו אותו. נכון? לא, תן לרנגר שיעשה עוד אחד. בוא לדרכון. לא חייב את כולם. מה ה-GG הזה יצא, מה זה איזי? נטו על זה שאין להם שום מג'יק דמג' בקבוצה. תכלס רנגר היה יכול ללכת פה איפי. טיר קומפלט. איזה אינצ'לדה. איך אני אוהב אינצ'לדה. קבל. גנבת לי את זה עם בית, עם מניאק. תכלס בית זה הקייס הכי טוב במשחק. אולטי של ויגר. אולטי של ויגר, כן. אולטי של לקס. בום. אולי ניקח את הבוט ליין. קח את הבוטליין. אני הולך לעזור במיד. צריכים אותי במיד. רות סוף עבור. אני אפילו לא מנסה לעשות לאסטיטים, פשוט עושה בייסיקים. כבר מזמן הפסקתי. ירדן, איך אני עושה את הסמל הזה מעל הראש? זה קונטרול 6. זה לא עובד. אני אעשה את הבלו רגע. אולי אין לך מאסטרי. יש לי. לגלוסיאן עושה לי דמג'. הג'קס הזה לא... אנחנו לא רואים אותה ברוח טובה כרגע. אולי יש לו טיפ גם. ביי הבא! לך תזדיין, יא בן סון. איך? אתה על 5-1, מה כואב לך? פאקינג גרייבס. באמת שהקיו של יוריק הוא קצת חזק. זה עושה איזה 400 דמג' ככה. דאו תגלה את העולם. You will remember Yorick Mori.
תביא בליץ, תביא. שים הבא. שים הבא. סבבה, בוא ג'קס, יאללה, גו. גל, למה אתה בורח מאיתנו? למה? GG boys. GG boys. Money in the club. Bitches in the club. Bottle full of bub. Baby, I got what you need. קיריל. גל, אתה רוצה להיכנס על זה או לא? תכלס לקחתי את רנגר, כאילו, ויש לי דאבל באף. אתה רוצה להמשיך את זה? כן. סגור. 30 שניות לאולטי. ג'קס הלך, לא יודע איפה. היי, ג'ק! Long time no see, buddy! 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 Buddy, What you doing here? come here, buddy. בוא נאכיל את הגרייבס עוד. בוא נאכיל ליידי קירי. נאכיל ליידי נראה לי שהרעיון הכי טוב להיום זה יהיה להאכיל את הגרייבס. ארי KFK. הוא כאילו שם לב ששנינו היינו שם, נכון? ארי KFK. לורד, אני טאריק. איזה מהיר אתה טאריק, מה זה? לורד. לורד, אני טאריק. כמה ארמור יש עליך, יא טאריק, כמה, די. מה, איך הוא בורח מכל זה, אחי? אחי, הבן אדם סוס. גם מקודם אני וקרי רבסנו לו שעתיים. יש פה טאוור, אה? כן. יאללה, ניתן רגע בי. נתרפא על איזה ג'קס או רנגר או משהו. בוא. תשמע, אם הוא נכנס על גל, הוא ימות. מי זה? אני מת. נראה לך. לא יודע, זד הפחיד אותי לרגע. אשכרה הרג אותי. אתה יודע למה? למה יש לבן זונה איגנייט? וויקסילד? טאריק נמאסטר. כן, שמתי לו לזה מזמן. יש לי מחר עזה. עזה. Unstoppable. וואי, באים עליך גל. יאללה.
לא חושב שיש לו אולטי כרגע. יש לו אולטי. ככה זה 30 ומשהו שניות. זה מה שלא יהיה לו. איך הברון שלא צריך. אני דוב. דוב. לורד לורד. I am lord lord lord. קיריל, בוא טיפה אחורני. איזה פלאש. הלכתי אחורה ואז חזרתי. איזה מובמנט ספיד יש לבחור הזה, אחי. הבחור חזק, אחי. תכל'ס אנחנו צריכים ללכת מפה לברון עכשיו. אני חושב אולי למכור את הטיאמנט ולקחת במקום זה פאונל. כאילו לא מספיק לי ארמור. שמע, מה זה בנה חכם נגדנו? הביא את המורטל רימיינדר. גם את הארמור פנטריישן וגם הוריד לי גם לי וגם לך את ההילינג. זה מה שמפריע לי. אנחנו לא נמצאים אף פעם ביחד, עד עכשיו לא היה טימפייט אחד שהיינו ביחד. זה היה טימפייט. טוב, כמה אנשים היו פה, אני ואתה. באנו בחלקים, כמה נכנסו מתו, ואז זה לא עבד. אתה פרפקציוניסט אתה. צריך להיכנס עם כולם, מה? זה המחלה שלך. בוא נעשה את זה שנייה. אתה נכנסת, אני חזרתי אחורה. בסדר חברים, מה זה משנה? אתה אומר, נכנסת כאילו שהם היו נותנים לי פשוט ללכת. הייתי בפנים כבר. אבל תשמע, זה בסדר שנכנסת מאוחר, מצאנו את ההרגות שהיינו צריכים. את הזד. נלך להציק לזה. עושים על זה או ש... עושים מה שאפשר. רנגר וטארק פה. קראת טארק? ג'אק זה דפקן. הנה ג'אקס, אנשים. איזה גבר, ג'אקס, יא. ג'אק זה סופר. ג'אקס הזה מסטול. כל המשחק עושה שטויות. מתאבד כל שנייה. הכיל את כולנו. לא, ג'אקס רק נגדי היה 0-5, כאילו, רק אז הוא התחיל להסתובב. אלק, יש פה טאוור עליהם. בום! לורד! ווליבול, חסר לו את הסמייטים, לא, איי איי איי, איך הוא החליט לקפוץ. אני צריך להגיע לאנשים. אוי, נו באמת. מה יעשה לי? וואי, זה גילי. גייטס בייבי! איי איי איי! זהו, קיריל מת. טוב חבר'ה, צריך לעשות להם בקדור. הנה בליץ על זה כבר. בליץ אונית.
שיעשה להם... החלום שלי שהוא יבוא להם שם מאחורה, יעשה להם כזה, לפני שהוא עושה את זה. איי. Do you believe? Do you believe, baby? Baby, we can do it! מאז שהתחלתי לאכול בליים, סתם חסר שטויות. הולך לי בהרבעה לבד. אני רוב משחק ועושה. אני 500. יוריק הוא כאילו דמות שאתה צריך באמת? לאהוב את עצמה כדי כאילו לשחק. כן, לא כלום. יורק הוא כאילו דמות. טוב יאללה, בואו נלך על זה ונמצא. יאללה בוא בוא. מה שעכשיו ליסנר שלו. ג'קס למעלה, כאילו בוא. לא תלך, תלך. שער פה, יש דברים שאתה צריך לראות. יש לך דאטה בה. הנה שם. תשמע, הוא כזה גבר. טריק? אפשר להרוג את הבן זונה הזה! הוא לא מת אחי!